הכירו את משפחת הראל. הם גרים בבניין משותף ויש להם מקום חניה מסודר. בשעה טובה ומוצלחת הם החליטו לקנות רכב חשמלי. כשהם ביקשו מוועד הבית להתקין את עמדת הטעינה בחניון, התשובה לא הייתה חיובית. מכיוון שבבניין יש כבר לא מעט רכבים חשמליים, ארון החשמל הציבורי לא עומד בעומס. להגדיל חיבור בחברת חשמל עולה הון תועפות, וגם לא תמיד אפשרי. מזל שיש את חברת AVM. AVM? כן, חברת AVM, שפיתחה את מערכת EVM לניהול טעינת רכבים חשמליים בבניין שדואגת להכל. הכל? הכל. אבל זה לא הכל. המערכת מנהלת ביעילות את הטעינה פי 4 רכבים מכל ספק אחר. המערכת מאפשרת להטעין את רוב הרכבים החשמליים בחניון לחיבור הציבורי הקיים. המערכת מאפשרת קדימות טעינה במקרים דחופים, עלות הטעינה והחיוב לפי תעריפי חברת החשמל וללא אותיות קטנות. הגנת סייבר, מניעת גנבת חשמל, אפליקציה לאפל ואנדרואיד, וכמובן מוקד השירות שלנו פעיל 24/7. AVM עם מערכת EVM, העתיד כבר כאן. למידע ולפרטים נוספים ייכנסו לקישור avm-evm.co.il.